שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר ים הדממה פולט סודות. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי. זה לא רק אחד השירים היפים ביותר של ביאליק, אלא הוא מקפל בתוכו באמת את אחת השורות היפות ביותר בעברית, כמובן השורת הפתיחה. ים הדממה פולט סודות, וכל העולם כולו שותק, ומאחרי הריחיים שעון הנחל אינו פוסק. שחור הלילה הולך כובש, מרכיב צל על צל וחופל, דומם אל ים המחשקים, כוכב אחר כוכב נופל. ובהשתתק כל העולם, ארגיש ליבי ער ומדבר, ארגיש מעיין טהור אחד, עומה עד שם ומתגבר. אומר ליבי לי בחשאי, בני, חלומותיך באו, נפל כוכב מרקיע, האמינה, לא שלך הוא. עוד שלך הקבוע איתן, במשבצתו אזרח שמה, שא עיניך, הנה שמו, קורץ, רומז לך נחמה. ובשתתק כל העולם, אשב אבי תל כוכבי, לי אין עולם אלא אחד, הוא העולם שבלבבי.